אנחנו בערוץ טוב, ביוטיוב ובאתר. היום אנחנו עם איילה בן גביר, בקרוב מאוד, בעזרת השם, אשת השר לביטחון פנים. קודם כל, למי שנרגיע את כולם, כל אלה שעשו קלוז-אפים לפני זה לרעיון הקודם שלנו, כן, לאיילה יש פה נשק, הכל בסדר, לא הוצאנו ממנה את הנשק, זה נמצא פה בפריים, מי שצריך, הכל בסדר. אגב, את רוצה להגיד איזה משפט סיכום לפרשה הזאת? היה מפתיע שכל כך הרבה הצליחו לדבר על הנשק. הנשק ימשיך להגן לי על החיים, אני אמשיך להסתובב איתו, תתמודדו, הכל בסדר. כן. בעקבותייך, את יודעת, התברר שאת כנראה לא היחידה בכלל. מראש ידעתי שאני לא היחידה וזה לא מיוחד. זה אולי התחיל איזה בירור שדווקא יצא אולי לטובה בסוף, אבל וואו, נסחפו. כן, לגמרי, זה פשוט. תראי, עברתם דרך ממש ספרינט, מאוד מאוד גדול. איכשהו קרה שבסוף היום אנחנו, כאילו יש מה שנקרא, יש דמון אחר כבר שהחליף את בעלך. איתמר כאילו נכנס לסוג של קונצנזוס כמעט, והיום יש את אבי מעוז, הוא עכשיו תני איזה טיפים, או סתם, אפילו דעת מסביר רגע לפני הטיפים, קודם כל ככה מבט לאחור, מה קרה פה? הרבה מאוד. קודם כל אנחנו נוסעים כבר 18 שנים, היינו עוד אז צעירים ודברים משתנים במהלך החיים ברמה שאתה מכיר יותר אנשים, אתה מבין את המורכבות, אתה פוגש הרבה מאוד מקרים, אתה מבין שלא לא מה שראית בשחור לבן בנערות, אתה רואה גם עכשיו. אבל באמת, שמרנו על הערכים. אז נכון, אנחנו כבר הרבה יותר מתונים, מה שנקרא, ואם חשבנו פעם שזה כל הערבים וכל דבר, פגשנו הרבה ערבים שרק רוצים לחיות, רק רוצים לקום בבוקר לעבודה ולחזור הביתה, ואין להם בעיה שעם ישראל חזר לארצו. וזה מעולה, ואפשר לקבל אותם בשמחה רבה. אבל חוץ מזה, גם כן על עצם הערכים והדברים שאנחנו מאמינים בהם, להישאר איתם. להישאר איתם מהלך כל השנים, כי אנשים שמזגזגים, בסוף לא מעריכים אותם. כן. גם אם הם מרוויחים פה ושם, זה לא עובד. ומה לדעתך פתאום ככה היה הנקודה הזאת שבעצם בציבור, פתאום איתמר כסמל התקבל? אולי פשוט יותר הכירו אותו קצת. פעם התקשורת ציירה אותו בצורה מאוד מאוד מסוימת, וכאילו לא היה אפשר לפרוץ את התדמית. ברגע שהוא נבחר לכנסת והתדמית הזאת נפרצה... עד שהוא נבחר לצייר, קודם כל אולי באמת זה קשור באמת בזה שבאמת הוא בסופו של דבר דיבר, פשוט פגשו אותו בשיחות, באין סוף שעות אולפן שהוא קיבל, ואולי שם את אומרת, בעצם אנשים הכירו, למדו להכיר אותו באמת. גם, וגם בשטח, כשהוא הגיע כבר בתור חבר כנסת שבא להיות... או בצער, או בכאב, או להיות עם אנשים, כן. והם ראו את איתמר הבן אדם, התחילו לראות שזה לא בדיוק משהו צויר, והנה, יש לנו פה מישהו שאפשר לסמוך עליו. כן. מישהו עם... בואי בכל זאת רגע נדבר רגע עליו עם העוז, מהמקום, כן. מהנקודת מבט שלך. לא, לא, לא עליו. מה את אומרת לתהליך עכשיו שהוא הולך לעבור? אולי אפילו מה הטיפים שאת נותנת לו? וואו. קודם כל צריך לזכור, תקשורת יכולה גם לרצוח בן אדם. אבל הרבה פעמים צריך לקחת אותה בפרופורציות, מחר יעטפו בדגים. צריך כן. לזכור תמיד, מחר יעטפו בדגים. אז אם אדם מאמין בדרך מסוימת, והוא בודק את עצמו כל פעם מחדש, והוא חושב שהיא עדיין נכונה והיא עדיין טובה, שימשיך איתה. אין מה לעשות. יש ביניהם אינטראקציה בין אבי לאיתמר בימים האלה? אני חושבת שבין כולם. עכשיו בונים קואליציה, אז כולם נפגשים נראה לי עם כולם, אבל אני לא יודעת ספציפית... ברור. תגידי, את מקודם אמרת, התמתנו. יש אנשים שזה מדאיג אותם. נכון, אבל אני לא חושבת שזה התמתנות רעה. זה לא שוויתרנו על ערכים כלליים, זה לא... זה שאנחנו אומרים, דייקנו את הדברים ליותר מזוקקים, יותר בוגרים אולי. זה לא ששינינו את הורינו, זה לא שהפכנו להיות שמאל חביב מתלבט. בואי תגידי לנו, נגיד, את הקווים שאת יודעת שהם עדיין, אתם עליהם. גם בהקשר הזה, בסופו של דבר, ההקשר המשמעותי שאיתמר עליו נבחר, הוא באמת ההקשר הלאומי, יהיו מי שיגידו הלאומני, בסדר? במקום הזה, את אומרת, אוקיי, אנחנו לא כל הערבים אותו דבר, אבל... אבל מי שמחבל, מי שמנסה לפגוע בזה שעם ישראל חזר לארץ שלו, לפגוע במדינה, לנסות להחליש אותה, או... ברור שהוא לא צריך להיות פה. זה, זה,
נראה לי כל עם חפץ חיים לא אמור להשאיר אצלו לא מסתננים שמנסים לפגוע ולאנוס ולרצוח בערבים כשאין להם מה לעשות, ולא מי שלא לא מוכן לקבל את המדינה הזאת כמדינה יהודית. זה נראה לי משהו שהוא הגיוני אפילו לא ברמה לאומנית. ברמה של עם חפץ חיים. כן, תגידי, בהקשר הזה, את... יש הרבה מאוד אנשים שיודעת, נתניהו הוא פוליטיקאי כידוע מאוד מאוד מנוסה. וכשהוא פותח ופורס סדין אדום בצורה, זאת אומרת, הידוע שבכל אופן עד עכשיו, המסע ומתן הכי חלק עבד עם בן גביר. אני יודע שאת לא תגידי כלום עכשיו על מסע ומתן, הכל בסדר, אני לא הולך להוציא ממך שום דבר, אבל אני אומר, אין איזה פחד כאילו שאולי נתניהו פה איזה, שם איזשהו מלכודת, בוא, כמו שעשר הרבה פעמים נגיד לשרי אוצר, בוא, תיכנסו בחוכמה ואז תמשכו אליכם את האש ותראו שבסופו של דבר הכל כשתקד ואני אמשוך וארגן את הדברים כפי שאני רוצה. אז קודם כל, איתמר כבר לפני הבחירות, הוא ידע בדיוק מה הוא רוצה. הרבה פעמים מה שקורה זה שאחרי הבחירות חברי כנסת משנים את דעתם, ואז מתחיל להיות באמת המשחקים הקטנים שאפשר לעשות. אבל איתמר לפני הבחירות רצה להיות השר לביטחון לאומי, הוא ידע בדיוק מה הדברים שהוא צריך. את כבר נורא התרגעת לטרמינולוגיה החדשה. ביטחון לאומי זה חשוב מאוד. והוא הוא ידע מראש את מה הוא צריך, איזה כלים הוא חייב, כדי שהוא לא יהיה סתם בובה שלא יעילה, שיגיד, אני השר לביטחון לאומי ואין לי מה לעשות עם זה. ולדעתי בגלל זה הוא ידע בדיוק מה הוא רוצה, גם הציבור ידע מה הוא רוצה וגם ביבי ידע מה הוא רוצה מראש. זה עבר הרבה יותר בקלות, כן. כי הוא לא ביקש דברים אחרים. צריך להגיד שעד עכשיו זה בפועל, בוא, נתניהו עוד לא... זה לא נסגר, זה לא נסגר. זה נסגר. צריך להגיד זה באמת, בוודאי, בוודאי. שזה באמת באמת נראה ששום דבר לא סגור. נכון, אבל בכל מקרה זה היה יותר קל. ואולי דווקא בנקודות האלה, אני, מה שאני מבין, דווקא בנקודות האלה, לכאורה נראים ש... כאילו, את השר הוא קיבל, אבל השורות הקטנות עוד לא סגורות, וזה מה שמדאיג פה בסיפור. זה יכול להיות, אבל יש דברים שזה התעקשות שבלעדיהם אין לו מה לעשות בתפקיד, ואז זה לא שייך. הוא לא בא כדי להגיד, הנה אני שר, אני חשוב. הוא בא כדי לשנות. אם תהיה לו אפשרות לשנות, מעולה. אם לא נותנים לו את הכלים לשנות, אין לו בשביל מה. אגב, גם הרבה אנשים באו אליו אחרי הבחירות ואמרו לו, בסדר, הבטחת ביטחון לאומי לפני הבחירות. אבל בוא, זה תפקיד קשה, זה תפקיד שלא ישנים ולא אוכלים. למה? הרבה גם נעלמו משם או חטפו משם הרבה אש. בוא, תיקח תחבורה, תיקח משהו חביב, שאפשר לעשות איתם דברים טובים, יכירו אותך. כלומר, א', הביטחון מאוד מאוד קריטי לו. מאוד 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 זה בנפשו, שמישהו יוכל לצאת בבוקר, לחזור בערב, בחיים. זה בצורה מיטבית, והוא לא יצטרך לפחד ולהסתובב אחורה, לראות אם יש משהו סכנה. כן. וגם הוא הבטיח, ומילה היא כן אמירה של מה שהבטחתי, אני עומד מאחוריו. תגידי, האימות עכשיו שהתפרסם מול המפכ"ל, את יודעת לספר לנו ככה מה היה מאחורי הדברים? ואיך אתה מה רואה את זה? אני לא יודעת לספר יותר מדי, אני יודעת בערך ברמה של מה שפורסם. אני מקווה שזה יסתדר. צריכים להבין שאיתמר נכנס לתפקיד, והוא מתכוון באמת להיות אחראי על התפקיד. זאת אומרת, לפעמים זה נראה שאנשים מהשטח או דרגות איזה, אומרים, טוב, נכנס שר חדש, נמשיך לעשות מה שאנחנו רגילים, מה שאנחנו רוצים. את אומרת, לא, איתמר עולה. לא, איתמר בא כדי להיות אחראי, וכדי שדברים ילכו לפי איך שמרים בהם. תוך העין, המפכ"ל לא סתם נלחץ. אני לא יודעת, אבל אם נכנס שר חדש, מן הראוי לחכות שהוא קודם ייכנס, ואז יתווה את הדרך, ולא לעשות כל מיני מחטפים. ברור. תודה רבה, אילה בן גביר. אנחנו נכון הלך, וגם לנו דרך ארוכה שזה נראה. ממש. אז בעזרת השם בהצלחה. תודה רבה. תודה, תודה. צפו בנו באתר וביוטיוב. תצטרפו אלינו להיות מנויים, תודה, תודה.